היי חברים, לי קוראים אמיר ואני מדריך טיולים בברלין. בסרטון הזה רציתי להזמין אתכם ולהצטרף אליי אל הסיפורים שמאחורי השמות הגדולים של המותגים שחשבתם שאתם מכירים. והפעם מרצדס. שורשיה של מרצדס בנץ קשורים היטב עם איש העסקים היהודי ממוצא אוסטרי בשם אמיל ילינק. אמיל ילינק היה בן של רב, אבל מהופנט מכל תעשיית הרכב. כל כך מהופנט שמשתתף בעצמו בעשרות מרוצי מכוניות. עד 1896, שאז במקרה הוא מבקר במפעל גרמני לייצור מכוניות על שם גוטליב דיימלר. גוטליב דיימלר הוא מהנדס ויזם צעיר שעובד במפעל של ניקולאוס אוטו, ממציא מנוע בעירה פנימית. אבל ב-1882 הוא וחברו לעבודה וילהלם מייבך מחליטים לעזוב את המפעל של ניקולאוס אוטו ולהקים מפעל לייצור מנועים משל עצמם. במקביל אליהם עוד יזם ומהנדס צעיר בונה לעצמו שם וקוראים לו קרל בנץ, וגם הוא מחליט לפתוח מפעל לייצור מנועים משל עצמו. אבל הוא כל כך מצליח שבארבעת החודשים הראשונים להקמת המפעל שלו הוא מצליח למכור למעלה מ-800 יחידות של מנועי בנזין. אז כמו שכבר ציינתי, ב-1896 כשאמיל ילינק מבקר במפעלי דיימלר הוא רוכש לו רכב אחד. עם הרכב הזה הוא משתתף במספר מרוצי מכוניות. הישגיו עם הרכב מאוד מאוד טובים, ורבים מתלהבים ומבקשים לקנות ממנו את הרכב. אבל אמיל לא מרוצה. הוא חוזר למפעלי דיימלר ומאיץ בהם לבנות עבורו רכבים קלים יותר וחזקים יותר. ודיימלר מספקים את הסחורה ומייצרים עבור אמיל רכבים עם מנוע בהספק של 35 כוחות סוס, מה שהיה באותה תקופה המנוע החזק ביותר. אמיל מזמין עוד 36 רכבים שכאלה, אבל יש לו תנאי אחד, והתנאי הוא שהרכבים מהיום יישאו את שמה של ביתו, מרצדס. ב-1901 חברת דיימלר מציגה את מכונית המרצדס הראשונה לעולם עם 35 כוחות סוס. המכונית משתתפת ואף מנצחת במספר מרוצים. ואמיל שלנו מתחיל לשווק את מרצדס במספר סוכנויות ברחבי אירופה. תוך כמה שנים, לא תאמינו, מרצדס הופכת להיות מספר אחת במחירות בכל העולם. בעיתונות כינו זאת עידן המרצדס. הכל לכאורה נראה ורוד, כאילו הכל עובד כמו שעון שוויצרי אם תרצו. אבל אז מתחילות הצרות. במלחמת העולם הראשונה אמיל מואשם כמרגל וכל רכושו מוחרם. לקראת סוף המלחמה ב-1918 הוא מת חסר כל. גם חייה של ביתו מרצדס אינם מזהירים. נישואיה הראשונים כושלים, ובעלה השני מיד לאחר הנישואים מת. ואם להוסיף על כל זה, אז ב-1929 כשהיא בת 39 בלבד, היא מתה מסרטן בעצמות. ב-1930 תעשיות דיימלר חוברים לקרל בנץ ויחד הם מייצרים את מרצדס בנץ. השם אמיל ילינק נעלם עם השנים מספרי ההיסטוריה, אבל השם של ביתו מרצדס נשאר מזוהה עם הרכב הנושא את שמה.
אז לסיכום חברים, אני הייתי אמיר בברלין. אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לרשום אותם כאן למטה. ואתם מכירים את הדיל. לא לשכוח לעשות לי לייק, להירשם למנוי. אני נמצא כמובן גם בפייסבוק, באינסטגרם, ביי מי הקופי למי שרוצה. ובעבירה חגיגית זו אני אסיים פרוסט יסקה, סרבוס, להתראות בקרוב בברלין.